נעבור לדור מסדר דור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון והמשטרה ושירות בתי הסוהר, שחירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, כל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, כי יבל על זיו העלומים, בחמדת הגבורה, קדושת הרצון, ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. תודה רבה נוח, עמוד נוח. להדלקת משואת זיכרון המסדר יעבור לדור מסדר דור. מסדר יעבור נוח, עמוד נוח. להקראת קדיש המסדר יעבור לדור מסדר דור. אמן. אמן. להשמיע רבה ולאחרונה. אמן. תודה רבה נוח, עמוד נוח. להקראת פקודת היום של הרמטכ"ל מפי מ"פ ג' רב סרן דניאל חזי, המסדר יעבור לדור מסדר דור. תודה רבה נוח. חיילי צה"ל ומפקדיו, היום יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. מתאחד עם ישראל כולו בכאב ובהוקרה סביב דמותם של הנופלים. בבתי העלמין ומול אנדרטאות הזיכרון, בטקסים המתקיימים ברחבי הארץ, אנו שבים ומדברים בזכרם, במורשת הקרב שהותירו לנו, בעשייתם למען ביטחון העם והמדינה, ומבעד לסיפורי הלוחמה והגבורה, אנו זוכרים בגעגועים ובדקירת החמצה את החיים הצעירים שנגדעו באיבם, את כל אחד ואחת מהם שהיו עולם ומלואו. נחזק את בני משפחות השכולות, בני משפחת צה"ל, בהתמודדותם הקשה והמתמשכת עם אובדן יקיריהם ביום הזיכרון כבכל עת. אנו מחבקים אותם ומושיטים יד וכתף תומכת, להקל ולסייע ככל שנוכל. זו מחויבותנו להם. זהו צו חייהם ומותם של אחינו, רעינו הנופלים. כמונו הם חגרו אפוד ואחזו בנשק, כמונו ביקשו להגן על ההורים שבבית, על הילדים, על האחים והאחיות, על החברים מהיישוב. כמונו היו להם תקוות, חלומות ותוכניות לעתיד. והיום אנחנו, חיילי צה"ל ומפקדיו, בשדה, במוצבי צה"ל ובבסיסיו, אנו שנלחמים מול אותו האויב שבו לחמו הם, באותן הזירות ובזירות אחרות, עומדים דום לזכרם. ממשיכים ללחום באותם נתיבי הקרבות, השליחות והדבקות במשימה שאותם סללו בחייהם ובמותם. מתחייבים להמשיך היכן שהם הפסיקו. רבבות שמותיהם שנחרטו בלב ובאבן הם תזכורת תמידית לשבועתנו, השבועה שעליה אנו חוזרים היום, לזכור אותם, ללכת בדרכם ולהשלים את משימתם. מפקדים וחיילים, זה 65 שנה נדרשת מדינת ישראל להיאבק ולנצח. כל דור בתורו נושא את ביטחון ישראל על כתפיו
וכל דור בתורו לדאבון הלב חסר בשורותיו את חללי צה"ל. כל מערכה גובה מאיתנו מחיר דמים כבד, אך מול כל אויב שפועל על מנת לפגוע באזרחינו ובמדינתנו, אויב שאינו משלים עם קיומנו בארץ ישראל, אין לנו אפשרות אחרת, אלא להילחם ולנצח. היום, כתמיד, מול האיומים המשתנים והמתפתחים סביבנו, צה"ל ערוך ונכון לפעולה. איננו צופיות לגבולתנו והרחק מעבר להם, ואנו פועלים מדי יום ומדי לילה, בכל מימד ובכל מקום שבו אנו נדרשים לפעול, על מנת לשמור על ביטחון המדינה, על ריבונותה ועל אזרחיה. מול אתגרי העתיד נמשיך לעמוד איתן ולהתכונן לכל תרחיש אפשרי. נמשיך לרדוף את מבקשי רעתנו, נמשיך ונתייצב דרוכים ונחושים להגנתה של מדינת ישראל. בצד תקווה תמידית לכך שמשפחת השכול לא תוסיף לגדול, בפתחה של שנת עצמאותנו ה-66, נושא העם כולו תפילה לשלום ולביטחון. אנו, חיילי ומפקדי צה"ל, נמשיך לעמוד על המשמר כחומת המגן של העם. נמשיך לפעול לקיום הביטחון עד יבוא השלום. יהי זכרם של חללי מערכות ישראל ברוך. רב אלוף בנימין בני גנץ. אני ואתה עומדים בתחנת האוטובוס נפרדים. מבטנו שלובים, גופותינו נצמדים. אתה נושק על שפתיי לשלום ומבטיח שתשוב. מוחם מעיניי עוד אימה. לא רוצה שידאג לשווא. עוד תחזור אתה מבטיח משדה הקרב. ואני מנסה להאמין, עיניך כה כנות. ואתה מחריט ממנה את כל הדמעות. ואני אומרת לך שאתה הגיבור שלי ולא צריך עיטורי גבורה ושפיכת דמים. ואתה כבר נודד לשדה הקרב מחשב מהלכים. ואנחנו נפרדים. אנחנו שוב נפגשים, אתה בבית קברות עטוף תכריכים, ויש פה אלפי בני אדם בוכים כואבים. הבטחה שלא התקיימה לא חזרת, אני בוכה. גיבור שלי, כמה גאה אני בך. יותר ממה שאפשר לומר, ועוד כמה שהגורל אכזר, היכן שתהיה גיבור שלי בעולם זה או אחר, לעולם לא אשכח. התחרות בלבי, אתה דם בדמי, נשמתי. ולאהבתי אליך אין גבולות, לא בעולם הזה ולא בשום עולמות. לי היית האור, היית האור, וזאת לעולם אזכור. ונשארתי בשחור כי לעולם לא תחזור. דבר מ"פ המילואים רב סרן ארז ברד, מסדר דום, מסדר אבוי נוח, עמוד נוח. אנחנו מציינים היום את יום הזיכרון לחללי צה"ל, כוחות הביטחון, נפגעי הטרור. ראיתי היום שהמספר עומד על בערך 25,000 חללים. זה מספר עצום, זה מספר כמעט בלתי נתפס. ומול המספר הגדול הזה יש את הזווית האישית לכל אחד, לכל לוחם, לכל יחידה, לכל משפחה, לכל מי שאחז בנשק והיה בקרב. יש את הזווית האישית של השכול, החבר, המפקד, הבן משפחה, ואולי הניגוד הזה בין השכול הלאומי לבין השכול האישי, או השילוב ביניהם דווקא, הוא זה שמביא את העוצמה הכל כך גדולה של היום הקדוש הזה, כמו איזשהו צו, כמו איזושהי פקודה לקחת את היום הזה ולצאת ממנו יותר מחוזקים, יותר נחושים, ולזכור שמה שהמפקדים שלנו מצפים מאיתנו ומה שאנחנו המפקדים מצפים מהחיילים שלנו זה פשוט להיות משוכנעים שאנחנו עושים את כל מה שאנחנו יכולים ואולי טיפה יותר בשביל לעמוד במשימה. והמשימה היא מאוד פשוטה, להגן על ביטחון תושבי מדינת ישראל. בשביל זה אנחנו פה, בשביל זה הסדירים פה, בשביל זה חיילי המילואים פה, בשביל זה אנחנו לובשים מדים, בשביל זה אנחנו אוחזים בנשק. לקחת את היום הכל כך מיוחד הזה ואת העוצמות הכל כך מיוחדות של היום הזה כדי להיות משוכנעים שאנחנו עומדים במשימה ועושים את כל מה שאנחנו יכולים ואולי טיפה יותר, ותוך כדי המאמץ הזה שנדרש מאיתנו להמשיך לקוות שאולי בקדנציה שלנו, במשמרת שלנו גם נזכה לשלום. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד לכם זה שבדרך לכאן לפני רבע שעה דיברתי עם אמא של חבר שנהרג בזמן שהיינו ברצועת עזה. ביקשתי ממנה סליחה שאני לא יכול להגיע מחר לארץ, עם מנהגי מדי שנה, והיא ביקשה ממני רק דבר אחד, ביקשה ממני לפקוד על כל החיילים, ואני פוקד על כולם מחר ביום העצמאות להיות שמחים. זו הפקודה. פינת דוד. עצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו בגת, אל תבשרו בקבוצות אשקלון, פן תצמח למנות פלשתים, בין תעלוזנה בנות הערלים. הרי בגלבוע אל טל ואל מטר עליכם בשדה תרומות, משם נגאל מגן גיבורים. מגן שאול בלי משיח בשמן, מדם חללים מחרב גיבורים. קשת יהונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב רקם.
שאול ויונתן הנאהבים והנעימים בחייהם ומותם לא נפרדו. הם נשארים קלו מאריות גברו. בנות ישראל אל שאול בכינה, המלבושכם שני עם אדני, המעלה זהב על לבושכם. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, יונתן על במותיך חלל. צר לי עליך אחי יונתן, נעמת לי מאוד. נפלטה אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ועבדו כליהם הסברת לי אחי על כל הדברים בעולם, על השמיים, על הרוח, על הגלים שבים. לימדת אותי אחי על עונות השנה ואיתני הטבע, על חשבון, מספרים, חצי ורבע. אחר כך טיילת איתי אחי בוודיות ובערים, ולימדת על אבנים, חיות ושאר הדברים. כשהגעתי לגיל שאפשר, הסברת לי על אהבה ועל אסור ומותר. ואז התגייסת לצבא. כשיצאת לחופשה הסברת על טנקים וחיילים, ועל לילות בלי שינה ומקלחת, ועל אוכל שהוא קדחת. כל כך הרבה אחי הסברת ולימדת אותי. אז איך שכחת לעזאזל ללמד אותי שוב ושוב מה לעשות ואיך להתמודד כשיותר לא תשוב? ברית חיים.
עלינו אותה שמש, לרגלינו אותה אדמה. ממש אותו מקום. אנחנו כאן, באים מאותה מציאות, מתעוררים אל אותו חלום. לכל אחד הבית שלו, וגם מנוף יותר ירוק או צהוב, קום כאשר פותחים את התריס למרפסת, לרחוב, לגינה. וגם אם מסביב יש לארץ פנים אחרות, זאת רק המסגרת. כי בפנים, בבית ובלב, זה בדיוק אותה תמונה. וגם בלי שהכרנו זה את זה, אנחנו משפחה אחת, משפחת האדם. מה שמחבר בינינו זה לא רק הכביש והשביל, אלא נימי אדם. הרי אנחנו בנים לאותו הדור, ואותו גורל משותף לנו, באותה חלקת אלוהים. משום כך קראתנו בלב ובנפש ברית אחת, ברית חיים. וגם אם המקום אחר, ביום אחר בלוח, וזה רק שם פרטי שונה, זה שם המשפחה. עכשיו, בכפר הזה, בעיר שלידו, בהמשך אותו פיתול הדרך, היה תחושה סמוכה, זה ממש אותו דבר. מעגל החיים נקטע, אבל נפתחים מעגלים ומתרחבים. ואנחנו יחד מדברים ומקשיבים. פשוט מתקרבים ומתקרבים. ומוכרחים להמשיך. הרי יש אחים קטנים, יש בית ועבודה, ועולם שלם ובכלל. ומתוך הפצע שלא מגליד, אנחנו מתחברים, מנסים למלא את החלל. ולא מאבדים תקווה, ממן האתמול אל המחר, אנחנו יחד קרבים ובאים. וזו הברית אשר קשרנו בעצמנו, זוהי ברית החיים. שקיעת התקווה, מסדר יבוא אדום. מסדר דום. טקס יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל, תשע"ג.